קמרה סט, ספידינג, ואקשן. אוקיי, שלום. אנחנו עכשיו רוצים לשים הדגמה למצלמה, יותר נכון לאביזרים שנצמדים למצלמה של אייפון. אפשר לחבר את זה על מצלמת אייפון 4 ואייפון 4S. כמובן גם הנושא של כמות הזיכרון חשובה. מה שבעצם מחברים זה סוג של מתקן שנותן לנו עדשה, שיכול להיות גם עדשה הרחבה, הרחבה של המיקרופון, הרחבה של תאורת לדים. החברה נקראת Action Life Media. נפגשתי פה עם ברברה שהיא הבעלים של המוצר הזה. לרכוש דבר כזה אפשר לרכוש דרך B&H וגם אפשר דרכם ישירות. עלות של דבר כזה בסביבות $150, ואפשר לצרף את זה לצוות צלמים ENG בנוסף למצלמה הגדולה, ככה שאם מישהו נתקע פשוט יכול לשלוף את זה, מאוד קל ונוח. מומלץ. אנחנו נבדוק את האיכות של התמונה, כמובן אפשר לצלם גם ב-HD וגם ב-SD רגיל, ונראה את האיכות של התמונה ונבחן את זה. תודה, ביי ביי.